אלפי שכירים של חרב מתכנסים בתוך מסגד, הם מדברים עלייך לא איתי. ודוד של השכן שלי קיבל את הסמגד, סיפרה אשתו של בן של אחותי. אחותי, אחותי. שמיר ופטרוזילי נפגשים באפלה לפתור את המצב הנוכחי, ובניו יורק המציאו זן חדש של מחלה, ואיש אחד טוען שהוא אחי. אחי, הקשרים זקוקים להחלמה, ברוסיה עוד אסון של רכבות, ההמונים הפילו בברלין את החומה, ולי ולך נותר רק לקוות. לקוות, לקוות. Shine.